חזק וברוך לכבוד הרב, הדבריו המאלפים. יישר כוח. היום, אחים יקרים, אנחנו, עזרת השם יתברך, יישר כוח, אנחנו נראה, עזרתו יתברך, עיקר השיחה תהיה הנושא של קדושת הבית היהודי, נעבון הידוע, ועוד קצת, אם כי ששבוע שעבר לא זכינו הרבה לדבר בחומרת ההפלה, כמה שזה דבר חמור, שזה רצח, יותר מרצח, למה ככה שחס וחליל האדם הרג אדם זר, זה היום ונורא, זה שלוש עבירות שיהרג ואל יעבור. אבל כאן זה לא שאדם הרג אדם זר, הוא בעצם רצח את הבן שלו. והבאנו את הזוהר הקדוש, כותב ששלושה עבירות, כותב הזוהר, שדוחים להבדיל, מסלקים את הקדוש ברוך הוא מהעולם, פירוש הדברים, אומר הזוהר הקדוש וקדוש ברוך הוא, אנשים צועקים חס וחלילה ואינם נהנים, אצל שונאי ישראל ואצל עם ישראל, ואומר הזוהר שהעולם מתמוטט, קורה אסונות בעולם טבעיות, חורבן אוזון, אנטרקטיקה, שלגים, קרחונים, לא חסר דברים לגויים. ודבר שלישי, מגיע לעולם אצל כל אותם גויים, שונאי ישראל, הוא אומר מגיע להם, לכל אותם גויים, חרב, הרג, אבדן, צרות, אסונות, מחלות, ורק הולך וגדל. אומר וזה שלושה אבונות, שהם, איך אומרים, ראשי החטא של הפאור. שואל הזוהר, מה עם השלושה עבירות? אומר הזוהר, אדם שחס וחלילה הורג את הבן שלו, כוונה מבצע הפלה, אומר הזוהר הקדוש שזה הבן אדם הזה שאין לו תקנה כמעט, אישה הזו שלא עלינו שהיא עושה מעשה כזה, והקדוש ברוך הוא בגלל האישה הזאת מתרחק מהעולם, בני אדם צועקים ואינם נהנים, וכל זה מי גרם את הכל? גרם את זה האדם שהוא עצמו עשה את האבון הזה. דבר שני, אומר הזוהר, שזה החטא שאף אחד לא ידע, זה חס וחלילה, אדם לא מתחתן עם שקצות, עם רמסות, שם רחם עם טומאה רצוצה של אגויים. זה היום ונורא, זה אי אפשר להבין כמה החטא הזה, זה חמור. איך שם כתוב, קשורה בו ככלב. גם בעולם הבא, גם בעולם הבא, הוא יהיה ביחד איתה, בר מינה, לכלוך. אומרים שרבי יהודה פתיה, זכר צדיק קדוש לברכה, היה עובר בבגדד, היו חלק מהכלבים בורחים. נשים עוברים, הכלב לא עובר, לא בורח. אבל שהוא היה בא, היו כלבים בורחים. שאלו פעם את הרב, תגיד לי הרב, מה רואים בך הכלבים שבורחים בך? הוא אומר, מה אני אגיד לכם, אתם לא רואים, אז הם יודעים שאתם לא רואים, הם לא מתביישים בכם. אבל הם רואים שאני רואה. בעלך יודע. ומגולגלים בחלק מהכלבים האלה יהודים. ואלה יהודים שהיו בחיי חיותם, מיתתם, רשעים בחייהם, קרויים מתים. האנשים האלה היו עושים מעשים מגונים עם הלכלוך הזה. וכתוב קשורה בו ככלב, הכוונה שיהודי שחי עם גויה, הוא יחזור בגלגול של כלב. ואלה הכלבים המשוטטים ברחוב. והנואפים חוזרים בגלגול של חתולים, חתולות, חתולים. לכן, לדעת מי שרוצה לבוא פה לבקר פעם שנייה פה בעולם הזה בתור חתולה או בתור כלב, אין בעיה. שימו אותך בספארי. אבל אם אתה רוצה באמת לחיות בחיי נצח, או רוצה להיות לעלות על המחולות, לעשות קפיצות על המחולות, ודבר עם החברים שלך באיזה מחולה, מספר באיזה בית, זרקו עכשיו כמה עצמות שדגים, ותלך תאכל את זה. שאלה מה אתה רוצה להיות? אתה רוצה להיות כלב או חתולה? כמה צריך להיזהר שמעזור? עכשיו, בזמן הזה, בענייני קדושה. שכולנו כאיש אחד בלב אחד, כולנו ניזהר בעזרת השם יתברך, כולנו ניזהר בענייני קדושה. והשובבים, תדעו,
זה ימי הזהב, כבר עברו שבועיים, ימי הזהב של השנה. מי שמנצל את הזמן הזה לתשובה, לתיקון, יש היום כל שבוע, ברוך השם, עושה הרב בניהו, אחי הגדול, רבי צרי בדל חיים טובים וארוכים בעזרת השם יתברך, והרבה מקומות עושים ברחבי הארץ, ברחבי העולם. לא יהיה אדם שלא יעשה את התיקון הזה. כל אחד שישתדל, כמובן שלא יתבטל מתורה, יעמול בתורה, אבל כל אחד שיעשה, כפי שרואים כל כך הרבה מחלות, אסונות, אז כל אחד צריך להיזהר בשובבים, שזה ראשי תיבות, שובו ותקנו ברית בני ישראל באמינים, ואז כל אחד יזכה לשפע ברכה והצלחה בכל מעשה ידיו, שזה גם ראשי תיבות שובבים. וזה נתקן בדיוק עכשיו, כמו שאמרנו ואנחנו אומרים תמיד, שזה אור הגאולה, זה מביא את המשיח. וחס וחלילה האדם שלא נזהר בזה, רק על הגויים. שונאי ישראל, מכה רודפת מכה. ואסון רודף אסון. והבן אדם הזה, אותו גוי, לא יהיה לו רגע מנוחה בעולם הזה. ולא יהיה לו נחת, חס וחלילה. יהיה רק לשונאי ישראל או לעם ישראל. זה פשע, הרי כותב, הזוהר כותב כמעט ואין לו תקנה. עד כדי כך מי שפוגם בעצמו. כמעט ואין לו תקנה. אז ברוך השם שיש, היום זה תיקון קל. בן ישחי כותב תיקון לפעם אחת, זה ארבע יום כיפור. תראו כמה לקרוא, זה כל הלילה ליותר. זה הבן ישחי, בא הרב פתיה, כן, הביא יום אחד, עושים פדיון טענית, זה כלום, זה בחינם, זה מעלש, בחינם. אז נו, מי לא ירוץ לעשות את התיקון הזה? לכן כל אחד ישתדל ירוץ ריצת מטורפת לעשות את התיקון הזה. אפילו יודע שהוא בסדר, וכל התיקונים שיש, לא רק התיקון של היסוד, אפילו שהוא יודע שהוא לא חטא. מספיק אם מישהו משורש נשמתך, בגלגולים שעברו חטא, הוא כבר מפיל אותך רוחנית, הוא לא נותן לך להתקדם. לכן צריך להשתדל כל אחד שעשה, וחוץ מזה, שזה עוזר לעם ישראל. אז כל אחד שישתדל. והפלה כבר דיברנו על זה, שזה מביא לאדם, כמו שקרינו, שבוע שעבר את המכתב של אותה אישה, שהיא הייתה בחורה צעירה מסכנה ונפלה לא עלינו לפני החתונה, והיא התלבטה להפיל וכו'. היא לא ידעה מה לעשות, והיא פחדה. מה יגידו, מה יאמרו? ובסוף יצרה פיתה אותה. והיא הרגה את העובר. היא כותבת במכתב ש-20 שנה היא חולת נפש. רדף אותה מחלת נפש. היא אומרת שאף אחד, היא כותבת את זה לנשים, שאף אישה לא תעשה את האבון הזה, למה לדעת שזה רודף את הבן אדם. כמו שאמרנו שבוע שעבר כאן, אחד החברים, לפעמים מגיע לפה, אשתו הייתה נהגת ותרסה מישהי, כמו שאמרנו, למוות, ובסוף היא קמה לתחייה, היא באה אליה ודרשה, היא אמרה שהיא הרגה 4 ילדים, וכשהיא מתה מוות קליני, מי שרדף אותה מעולם הזה עד עולם הבא, היא מכות רצח נתנו לה, זה הילדים שלה, שהיו אמורים לבוא. צעקו עליה כל הדרך, את הרגת אותנו, לא הבאת אותנו לעשות תיקון בעולם, אנחנו גם נרדוף אותך, למה את גרמת לנו? תבינו כמה זה חמור. רב אוזנר, זכר צדיק קדוש לברכה, אותו מלאך השם, הוא הגיע אליו, אישה, איש, אינני יודע, שאשתו מעוברת, אינני יודע, בשלושה עוברים או 4 עוברים. אבל הרופא אומר, תשמעו, אם לא מדללים אחד, כולם מתים. הלכו לפרופסורים, מראה שמיים, המצב שזה היה מונח, אינני יודע בדיוק מה היה, פה אחד, כל הרופאים חייבים אחד לדלם. באו לרב אוזנר. אמר, תביאו לי, תמפו אותם, מספרים. ושהרופאים יבדקו איזה הכי חלש פחות יכול לשרוד. נגיד מספר 3 היה פחות ישרוד. הוא אמר, תפילו את מספר 3. נגיד דוגמה. ככה עשו. מספר הרב אוזנר בקל נדרה. אומר, רבותיי, אותו יום שהיא עשתה את ההפלה, הגיע אליי בן אדם מבוגר, אמר לי, רבי, אני תובע אותך בעולם העליון. אמר לו, מי אתה, אדון? אומר לו, אני העובר. נחיקיתי עד עכשיו כדי לבוא בגלגול. ואתה נתת הוראה להפיל אותי, אני תובע אותך בעולם העליון. אומר לו, הרב, תשמע, בדי נמצא למטה, לא למעלה. אמר לו, לך למעלה, תגיד, פה דנים, לא דנים למעלה. והלך ולא חזר. אומר, תבינו, חברים, כמה זה חמור להרוג עובר. היא הרגה, ביתר,
גדול הדור, מגדולי הדור, רב שמואל ווזנר. גדולי הדור. לא עזר, הוא בא. אדון, שנים אני מחכה לבוא לתיקון. כל אישה שיורגת ילד, היא לא יודעת איזה קטגוריה היא עושה לה בשמיים. מישהי מהמשפחה שאתה רוצה להפיל. תלחמי בכל הכוח. יש אנשים משכנע עוד מארגון נפרד, תקשרי, הם יתקשרו אליה. צריך לפעמים לעזור, לפעמים לתמוך. כל ילד זה ברכה. אומר הרב אוזנר, למה אני מספר לכם את זה בכל נדרה? תדעו שבשמיים קיבלו את הפסק שלי. אני הייתי יחיד דן. אבל אני ובדיני פסקנו שמי שמחזיק אינטרנט, אייפון, עם רימון, לא רימון, כן רימון, בלגן, תעזבו את השטויות האלה. מי שמחזיק מכשיר ורב לא יתיר לו, לא שאל רב, אף רב לא יתיר לה, אני לא אומר את העולם הזה, יש לה חלק לעולם הבא, תורידו את המילה יש. זה המילים שלו, אומר תשמעו כאן נדרי עכשיו. ערב כיפור, סנגוריה על עם ישראל צריך. אלף איש, לא יודע כמה היו אצלו. גדול הדור, אומר תדעו, הפסק שלי התקבל בשמיים, זה לא אני בודד. בדין שלם הושבתי על זה. ופסקתי שאדם שמחזיק בלי לשאול רב, חס וחלילה, אני לא אמרתי. שאלו את הרב קנייבסקי, מה אתה אומר? אמר בוודאי לבן אדם הזה, השם מרחם, אינו חלק לעולם הבא. שאלה לכם ספק. ואם תשאלו, מה כל כך חמור המכשיר הזה, שככה הרבנים נלחמו? אין לו חלק? מה זה? כמה אנשים? מה קרה? שאל רב. מוריי ורבותיי, לא היה מיום בריאת העולם מכשיר שהרס את עם ישראל כמו הדבר הזה. פה במקום הזה שאתם רואים, היה אחד חנניה. נפטר במחלה בקיצור ימים. עמד פה, שנכנסתי לשיעור. אמר לי, אני טיפלתי ברב כדורי, קיבלתי מסרים שאף אחד לא קיבל. אמרתי, פתח פיך, העירו דבריך. הרב אמר לי, יגיע היום, יהיה מכשיר אחד, אייפון. אם לא תלחמו בו, הוא ישמיד אתכם. אם תלחמו בו, אתם לא טיפלו. אם לא, אין עם ישראל, כך הוא אמר לו. הנה, שבוע הבא זה הזכרה של הרב כדורי. הרב כדורי, הוא לא היה חס וחלילה שונא ישראל, אוהב ישראל. לא אוהב, אוהב אהבה עזה. אמרתי, לחמו בו בכל הכוח. אתם יודעים איזה אנשים יראה שמיים. אני ערב שבת, מישהו דופק לי בבית. לפני כמה זמן. אתם נועה קרה. אומר, יש פה משפחה, באזורים שלנו, קרוב ל-10 ילדים, אם לא יותר, אנשים יראה שמיים. אומר לי, בעלה, אברך, מכתיבת חידושי תורה, הושמד רוחנית. עכשיו אני אומר לכם, לא מזמן. הושמד רוחנית, ועצה לתרבות רעה. אתה שמעתם שאתה מדבר על זה, אולי בוא תעזור לנו, מה לעשות? מה לעשות? מה עושים במקרה כזה? אתם ראיתם, באים לשתי בלחים, בתי כנסת, אוספים עבור יתומים? היום, אתם אולי לא שמתם לב, באים לשתי בלחים, אוספים עבור ילדים שאין להם אבא. לא יתום, לא אומרים יתום. שאבא אין להם אבא, אין להם איזה אין להם אבא. אבא שלהם גלש, אמא שלהם גלשה, נהיה חילוני, נהייתה חילונית, עזבה את הבית, השאירה את כל הילדים ברכה. יש כאלה, אחד כתב לאשתו על המקרר, קמה בבוקר, לא היית בעלה, כתב לה, אני באמריקה, טסתי לאמריקה, התקשרה, ביררה, איפה הוא? שקצה, דרך האינטרנט. כאלה בר מינן, היה מישהו בישיבה אצלנו, קרוב שלו, היה בארצות הברית. היה להם תורם גדול, חסידי, נעלם. איפה הוא הגיע לארץ, באו אליו לתל אביב, רואים אחד מגולח, בלי פאות, בלי זקן, בלי כלום. אמרו לו, איפה? היקה. אומר, מהמכשיר. מהמכשיר. לא היה אחד מדבר נגד זה. מדבר. כותב שוטים. היה לו כולל 4,000 שקל כל אברך. הבן אדם הזה ברח לחוץ לארץ. לא עלינו, חי עם שקצה. ונהיה חילוני גמור. האברכים נסו אליו. אומר, אני לא יכול לחזור. אמרו לו, איך הרב, איך נפלת? מאינטרנט. אז תם, אומר הרב אוזנר, אני עובד דיני פסקנו. אנשים לא מבינים. ראיתי השבוע נפטר רב עזרא בסיס. השבוע נראה לי. זה רתדי כזה רב... יום שלישי, הרב של ראש העין. הביאו עכשיו ממנו שוט על המכשיר. האם זה נכון כל הסיפורים? לא מגזימים? אמר לי זה יותר במה שכותבים. האם מותר להחזיק אינטרנט? ודאי שזה אסור. צריך רק דרך רב לשאול.
יש הרבה נשים חרדיות או חרדקיות, לא יודע איך לקרוא להם, מכילה, כן? שהן עושות את עצמם, יש להם בתוך ה... בסתר מכשיר עשו, ובחוץ מראות לכולם, יש להם מכשיר כשר, מאושר. זה אין מי, את צוחקת על עצמך, את צוחקת. מה, את דו פרצופי? מה, זה צבוע, זה בר מינה, זה עשיו הרשע. יש לו זקן ועושה את כל המעשים. עושה מעשה זמרי, הוא מבקש אחר כפנחס. את מזיקה לעצמך, את לא מזיקה לאף אחד. לדעת, אדם כזה אין לו ברכה. אין ישועות בדברים כאלה. לדעת, זה היום ונורא המכשיר הזה. אני לא צועק על זה בדרך כלל, אבל תבינו, שזה היום ונורא, והיה זה שכרי. אם מישהו ישמע אותי, וילך לרב, יקבל אישור, מי שמחזיק את זה. אם רב יתיר לו, לא יודע מה. ישבנו לא מזמן באיזה מקום. התווכחו עם מישהו. אומר, לא, אני מנהל. אמרתי לו, מכילה, אדון, אני רוצה לספר לך סיפור. פה צעקתי במוסאיוב. שמע אותי מפקד של 8200, מישהו יודע מה זה 8200, זה יחידת המודיעין כמעט הכי חזקה במדינת ישראל. מי שלא יודע את הפרטים טוב, שלא יודע איפה הם נמצאים. כמעט הכי חזקים בעולם. יחידה מאוד מאוד חשובה. אמר לי, תשמע, אני אחד המפקדים פה. שמעתי, וקודם כל ישר כוח שאתה צועק על זה. תגיד לכולם, אם אני אחד המפקדים פה, שעוסק בדברים הכי רגישים, אני הולך רק עם מאושר. ואין לי לא מוגן, לא של הרב, שום רב בעולם, אנחנו לא מזזנים באף רב, כן? לא הרב קרליץ, ולא אף יותר. כל הדברים האלה צריך לדעת שזה מוקצה. יש בזה וואטסאפ, ובוואטסאפ אפשר לקבל את כל הסרטים הכי תועבה בעולם, אפשר להגיע עם החותמת הכי גדולה בעולם. אין כזה דבר יותר. תדעו, היתר הזה זה סכנת נפשות. אומר, אני מפקד של יחידה רגישה מודיעין, מדינת ישראל תלויה הביטחון שלה כביכול מבחינה גשמית, גם בידיים שלי. כביכול, כן, הכל בידו התברך. ואני הולך רק עם כשר. אז מה אנשים מדברים שאני צריך ואני... מה, מי אתה, ראש ממשלה? הפרופסור הגדול בשתי בתי חולים, לניאדו, ומעייני הישועה של תינוקות, טיפול נמרץ, מה שיש, לא יודע מה יש. הוא עצמו, דוקטור בנטל, זיכרונו לברכה, לא היה מחזיק מכשיר אינטרנט. היה לו ביפר, תינוק במצוקה, ומיד רץ לבית חולים. גר בסמיכות. עושה כמובן את העבודה במשמרת, יש לו. בבית? בשום אופן. יש אחד שהביא, הוא הביא את המוגן, אחד המוגנים, לא אגיד את השם שלו, הוא אמר, אני לבית לא מכניס. אמרו לו, אתה הבאת את זה לעולם. אתה עשית את הניתוק הכי טוב. אומר מי שיודע את הניתוק, אני יודע מה זה. סכנת נפשות. תבינו, תברחו מזה כבורח בני האש. כבורח בני האש. יש פה חבר שהיה בא לפה, אשתו 14 ילדים. כן? 14 ילדים. היה נכנס פה לשיעורים. 14 ילדים. אשתו, אחד המשפחות הכי מיוחסות בירושלים, בארץ ובעולם. הסבא, סבא לא יודע מי זה שם במשפחה, אחד מקדושי עליון. הכניסה בשביל לפתוח... איזה בית יעקב, בית ספר, לא יודע מה, אינטרנט. בהתחלה זה היה מוגן. אחרי זה אי אפשר היה, לקחה פתוח. האישה הזו הלכה עם כל הילדים, אשת איש. היא הכירה מישהו, הלכה למרכז הארץ, חיה איתו. בלי חופה, בלי קידושין. זו אישה צדקת, אומר לכם, מכיר את המשפחה, אנשים מיוחדים. כל אחד לא יגיד, לי לא יקרה. צריך לשאול רב. אם לא שאלת רב, היום ונורא. יש הרבה אנשים אמרו לי, לי לא יקרה כלום, מה תדאג? הרב, אני בעל תשובה, הייתי בכל הלכלוך. אין כזה דבר. אנשים שהיו, נפלו. צריך לברוח כבורא פני האש. לענייננו, לפני שאנחנו נראה את העניין שלנו, דיברנו על הפלה, שזה צריך לדעת שזה אבון מאוד חמור, אחים, אחיות יקרות. מאוד מאוד חמור. מאוד. ומי שנפלה בחטא הזה, מי שנפל, יתרום ילד. והכוונה, מה זה לתרום ילד? ישלם לארגון אפרת או לארגון ותחיינה, לא יודע כמה עולה, לחזק אישה שהיא לא תפיל את העובר. מידה כנגד מידה, גם צריך לעשות תענית ולפדות את זה בהרבה כסף. זה רצח, זה צריך לעשות תיקון לרצח. בר מינה, תראו, יש תיקון לבן איש חי, על מי שחס וחלילה גרמה מיתת בנה. יש תיקון לבן איש חי, לשון חכמים חלק ב. כל אחד יכול לראות, להסתכל ולעשות את זה. אחים יקרים, תבינו כי בנפשנו הדבר.
זה מתיש את עם ישראל. תדעו לכם, היטלר קטן מול מה שמדינת ישראל עשתה. היטלר רצח 1.5 מיליון ילדים. מדינת ישראל רצחה למעלה משתי מיליון ילדים. הם צועקים על 150,000 חרדים, למה לא מתגייסים? 2 מיליון היה להם חיילים, הם רצחו. הם רצחו 2 מיליון חיילים. וזה לא 2 מיליון. הם היום היו מתחתנים ועם עוד כמה מיליונים. אז מדינת ישראל יש לה בידיים גואלות בדם של כמה מיליונים של יהודים. וכל יום במדינת ישראל רוצחים ילדים. הם רק יודעים לצעוק עלינו. צער בעלי חיים, אסור לשחוט, אסור למון. יא רוצחים, תחזרו בתשובה. תראו מה אתם עשיתם, אתם מדברים עלינו. כל שנה 40,000 ילד. 2.5 מיליון זה עיר. פה במדינת ישראל, כאילו הם באו, הם באים, הם יושבים את הארץ. אלה מחריבים את הארץ. עם כל הזוהמה שהם מכניסים פה, עם כל התומעה שלהם. אתם יודעים מה זה 40,000 ילדים? יום אחד אני בא למקובלים, למורי ורבי הרב שרבי, כבר הוא נפטר. אני נכנס, מגיע אחד כולו חיוור, חילוני. רבי, אתם תתאים, צער בעלי חיים. אמרתי לו, כן, מה קרה? אומר לי, יש דגים בחוץ, בשוק מחנה יהודה, מוצאים אותם מהמים, נותנים להם מכה בראש. צער בעלי חיים, איך מותר לאכול דגים? אמרת, אתה באמת שוחר אמת? אמרתי לו, לך, יש פה בתי חולים, לך לבתי חולים שיש פה באזור, רוצחים ילדים. לא רוצחים דגים. איפה אתם שרוצחים ילדים? אתם אגודת צער בעלי חיים. אתם מדברים על צער בעלי חיים? רוצחים אנשים, אתם שותקים. אתה מדבר על איזה דג שהתיקון שלו שאכלו אותו בשבת? אז זה אתה מדבר? פתאום אתה יפה נפש. לך לבית חולים, תצעק, נראה אותך. 40,000 ילדים יהודים רוצחים. מה החיזבאללה עשו לנו? תגידו לי, מה חמאס עשה לנו? תגידו לי, מה המחבלים עשו לנו? רצחו כמה חיילים? אז מה, אתם, אנחנו בוכים? כמה פה הורסים, כמה פה הורגים בבתי חולים? זה פי מיליון מה שהמחבלים עושים לנו. ואנחנו שקטים, שעננים, אז מה, אם זה בא בגלל החוק הזה מותר? מי יתיר לרצוח? מי? כנסת ישראל יכולה לתת חוק שמותר לרצוח? לא תרצח? אחים יקרים, זה היום ונורא. אני רק אומר את זה מכאב, לא חס וחלילה להתריס על מישהו, או לפגוע בזה, אני אומר דברים קשים, רק כדי שאחים ואחיות יקרות, רק נתעורר, וזה בדיוק הסיבה שלי הפשוטה. אני לענייננו רוצה לרוץ לנושא שלנו היום, שזה קדושת הבית היהודי, אבל לפני זה ראיתי פה סיפור מאוד מרתק. בירושלים היו בתוך בניין, גרים שתי משפחות, אני בירכתי, והמשפחות האלה, משום מה, שאף אחד לא עבוד עדיין ניסיון, לא אני ולא אתם, כל בניין יש את הנורמלי שלו, אני אומר בלשון מאוד מאוד עדינה, את הכוכב שלו. כל בניין, הוא לא משלם את הוועד, הוא תמיד חייב להעיר, הוא חייב צריך לעשות כל הצרות, הוא התורן, איך אומרים? עקוף תורן, מה שיש בכל מקום. שמרחם שלא יהיו, וכולם יחזרו בתשובה. שם היה שתי יהודים, שומרי תורה ומצוות, לא מדברים, זוג, שתי זוגות. לא יודע מה קרה, הקמה לה את האף, הקמה לה את האוזן, לא יודע מה עשתה לה. לא עונה לה. והנה נולדו להם ילדים, ילדים לא מדברים אחד עם השני. שמחות, אחד לא מזמין את השני. 20 שנה בתוך בניין, הם לא מדברים אחד עם השני. 20 שנה. והנה, הבן, אחרי 20 שנה, הבן של אחת מהקומות העליונות, שלא מדברת עם זאת שלמטה, עומד להתחתן. הייתה אישה שהיה לה סוף כוסוף יראת שמיים, אמרה לבן שלה, יאי בני, בוא איתי, נרד למטה, ניתן לה הזמנה. אמא, אנחנו לא מדברים 20 שנה, איזה הזמנה ניתן לה? אני לא יודע, אמרת, תשתיות, זה עצר הרע. בדיוק זה הזמן לעשות שלום. היא דופקת בדלת, השכינה רואה מהקוקר שם, מסתכלת, רואה את השכינה מלמעלה. 20 שנה היא לא מדברת איתי. מה קרה לה? היא באה, היא דופקת, כנראה זה SOS, זה מי יודע מה קורה בעולם, אם היא יורדת. התחלה את הדלת, אומרת לה, כן, אמרת, תשמעי, אנחנו כבר 20 שנה לא מדברות, הכל טוב ויפה. אבל הגיע היום לעשות איזה קץ. הבן הזה עומד להתחתן, נפתח דף חדש, תבואו לחתונה, מאוד נשמח שיהיו אורחי הכבוד שלנו ותבואו, הביאה להזמנה חמה, אמרה, הנה, זה התאריך, אנחנו עוד חודשיים בערך, הוא מתחתן, אנחנו רוצים לראות אתכם. היא התחילה לבכות, חיבקו אחת השנייה, סמכו, והשלום התחיל. אבל מה, היא אמרה, תשמעו, זה התאריך, אני לא יכולה לבוא, למה היא עוברת ניתוח.
אז היא לא יכולה לבוא. טוב, אמרה לה, בסדר, אני אראה מה נעשה. דיברה עם הבן שלה, הוא סגר אולם. סגר אולם. הודיע לאנשים. אמרה לו, לך תשנה עוד כמה ימים. תעבור אחרי זה עוד כמה ימים, כדי שהאישה הזו, השכנה, היא תוכל לבוא. אומר, אמא, אנחנו לא קפנו נגדה. היא תבוא לשבע ברכות, בוא נעשה שבע ברכות, ונכבד אותה. מה צריך דווקא שהיא תבוא לחתונה? מה קרה אם היא תבוא, לשבע ברכות? מה קרה, אמא? לא! אנחנו התחלנו עכשיו שלום, אנחנו ניקח עלינו את הכנס, ניקח את הכנס עלינו, ותבדוק תאריך. הוא בדק, הוא היה אמור להתחתן באזור, כן, בית בסיבה. מצאו תאריך תת בסיבה. בית בסיבה, שילמו כנס, משפחה של למעלה, הכל כדי שהשכנה תבוא לחתונה. ואת הכל עכשיו התחילו להודיע לכולם שהתאריך עבר, לתאריך אחר. מוריי ורבותיי, וכמובן, יום בית בסיוון, זה היה תפשין סמך א', היה החתונה אמורה להתקיים באולם ורסאי. ביום הזה קרס האולם. ביום הזה קרס האולם. אם הוא לא היה שומע לאמא שלו, ואם היא לא הייתה מבטרת, חס וחלילה לגויים, כל המשפחה שלה, 25 הרוגים, 500 פצועים, מי יודע כמה ילדים משמה ללוויות היו הולכים. היה להם במקום, השם הרחם, תראו מה זה ויתור, בבית, לבעל, בבית, לאישה, לאחים, לאחיות, לשכנים, לשכנות, בעבודה. תוותרו על המכשיר הארור הזה. ויתור, ויתור מביא חיים. הנה, תראו, היא ויתרה. תת בסיוון, לא היה שום חתונה כבר, מצאו, היו צריך אולם אחר, נגמר. האולם הזה מלא, היה לא היה תקני. מצאו אולם אחר. תראו מה זה ויתור. תראו כמה חשוב לוותר. השבוע, יום שבת קודש, הלך לעולמו רבי יעקב כהן, בעשיח ישראל. מי שהכיר אותו, יהודי נעים הליכות, אמר שאנחנו, עיניים לנו, עיני בשר, לא עיניים רוחניות, יהודי נעים הליכות. היה בערך בתאריך הזה פיגוע, מי שזוכר, בשוק מחנה יהודה, ערב שבת, על יד חנות של חבא, עמדה גויה שנראית בהיריון, והייתה בעצם מלאת חומר נפץ. 4:20 התפוצצה, מי שזוכר. אתם זוכרים את זה, מי שזוכר. רבי יעקב כהן, אותו יום שהיה הפיגוע, התפללנו במקובלים, אני ואחי הגדול הרב בניהו, גמרנו את התפילה, אנחנו נשק ידי האב, חזרנו, אנחנו יורדים, באנו למקום, ראינו, אבא מורבי למחורת, קרא לי, אמר לי, בוא איתי למקום, אני רוצה לעשות שם איזה סוג תיקון. עמד, קרא, היה על ה... מי שיודע על ה... קירות, חתיכות של איברים של בני אדם, שרופים, עד כדי כך היה, והעורבים היו אוכלים את זה, זה היה. אמרתי, התקיים בנו והייתה נבלתך מאכל לעוף השמיים לבשר בהמת הארץ, שם רחם. איזה זה? איזה הכשר זה? חסלה. אתה בטוח? כן. תראה לי את הזה של הזה, מכילה חבר, מכילה, בקש ממך מכילה. אמר לו, כן? אז אני יורד, מי רואה אותנו בדרך? רבי דוד בצרי. נפגש עם אחי, ואנחנו מתקדמים ביחד בדרך. את מי נפגש איתנו? רבי יעקב כהן. מכילה חבר. נפגש איתנו רבי יעקב כהן. השם מברך אותך. נפגש איתנו רבי יעקב כהן. רבי יעקב כהן עוצר את אחי, אומר לו, אחי הרב, הרבנים, תשמעו סיפור. לפני כמה ימים אני רואה את עצמי עומד במדבר מול בניין, ואני שואל את האנשים, מה יש בבניין הזה? אומרים לי, פה נותנים את הנשמה. אומר להם, חילה, יעקב כהן צעיר, יש לו ילדים קטנים בבית, מה ייתן את הנשמה? אומרים לו, אל תשאל שאלות, פה כולם מתקדמים, נותנים את הנשמה והולכים. אמר יעקב כהן, רבי יעקב כהן, עמדתי במדבר בחלום, אמרתי לבורא עולם, אני העדרתי את הספרים, הוצאתי לאור ספרים של רבנו יוסף חיים, רבנו חיים פלאצ'י,
הרבה גדולי הדור, אני הבאתי את הספרים שלהם. אני לא מגיע לי חיים? מה פתאום יקחו אותי צעיר? אומר, אני רק גומר את המילים האלה. מה קורה, אחים יקרים? אני נעלם במדבר. הכל נעלם. אין תור, אין מוות, והוציא אותי לחיים. חלום, חלום, שב ידברו, כן? אומר לו, יום שישי אני בא לקנות חלות. הוא אומר לי, אומר, אני היום באתי פה לקנות חלות מחבא ב-4 ו-20. אני חוצה את הכביש, 4:15. מוריי ורבותיי, תופס אותי, בן אדם לא נותן לי ללכת. מתחיל לדבר איתי כל מיני דברים. הוא עוצר אותי כמה דקות, ואז הבומבה החזקה נשמעת, ואנשים מתים במקום, ואני ניצן. ואז הבנתי, אחים יקרים, שהשם הציל אותי ממוות, וזה מה שהוא הראה לי בחלום, אחים יקרים. זה סיפור שיעקב כהן אישית סיפר לי. זה היה בן אדם שמאיר פנים לכל אחד. מורבי היה בחנות שלו, עשרות פעמים היה מגיע, להדיר ספרים, היה עושה הקדשות של הרב שרבי ועוד, אולי מאות פעמים מורבי היה מגיע אליו. ומכבד אותו כבוד גדול מאוד. כבוד גדול אבא שלי היה רוכש לו, לבן אדם הזה. וזה בן אדם לחברו, שבן אדם הזה היה לו בן אדם לחברו, משהו פלא פלאים, מה שאני מכיר. דבר שני, מה שלישי רציתי להגיד לכם, יהודי היה מתפלל, וזה בית הכנסת 15 שנה יושב על יד הרב. הוא יושב על יד הרב, מגיע איזה בן אדם אחד, אומר לו, תשמע, אדוני, זה המקום שלי. אומר לו, חבוב, איפה היית 15 שנים? אתה לא היית פה בבית הכנסת. אומר, תשמע, אדוני, תזוז, זה המקום שלי. אומר לו, תשמע, אדוני, זה שלי. אותו שנה נפטר הרב שטיינמן, רבי מנחם שטיינמן, מכילה הרב שטיינמן, אריה לב. הוא קיבל עליו ללמוד מהמידות שלו לוותר. ראה שזה הולך להיות מלחמה בבית הכנסת, זה אז מקום. אמר לו, בוא אדוני, בוא תשב. הוא ידע שהבן אדם הזה שקרן, רמאי ונוכל. אבל אמר, אני קיבלתי השנה, אני מוותר? מוותר. הוא מגיע השבת, כואב לו הלב, הוא עם הבנים שלו זזים מקום. הבן אדם הזה לא מגיע. לא מגיע אותו שבת. באמצע התפילה נשמעת בומבה חזקה, מעל המקום שלו היה תלוי מאוורר. המאוורר נתלש מהתקרה ונפל, אז היו מאווררים מברזל גדולים, נפל בדיוק על הכיסא שלו. אם הוא היה יושב שם, יכול להיות או שהיה נהרג או פצוע קשה. אומר, תראו מה זה ויתור. ברחובות אומרים, את תהיה פרייר. את תהיה פרייר ותמות. אבל מישהו פרייר, מישהו מוותר, הוא מקבל חיים. ותרו לנשים, ותרו לבעלים. תדברו אחד עם השני, גיסים, גיסות, להפסיק שנאה, גם אם לא מדבר איתך, תגיד, אני בלב לא שונא אותו. לא לקחת שנאה בלב. תוותרו על המכשיר הנורא והיום הזה. לא שייך אדם ירא שמיים שיש לו מכשיר כזה. זה דבר נורא והיום. זה הכרית המון משפחות, אחים יקרים, אחים ואחיות יקרים. גם הרב בסיס הלך מאיתנו השבוע, גם הרב יעקב כהן, גם הרב קניג, הניג, קניג של רבה של קהילת ברסלב בצפת, גם שמעתי עליו היה אדם גדול. הרבה צדיקים הלכו מאיתנו, ואנחנו צריכים לעשות חשבון נפש, הרבה מחלות קשות יש בעם ישראל, וכולנו אחים ואחיות יקרות. תגנו על עם ישראל, תאריכו את החצאית שלכם, שכתוב החזון איש אומר אישה ששם סנטימטר העריכה. סנטימטר, אומר החזון איש, קילומטר נחת. סנטימטר בבגד לאישה, בצוואר, שרבול. סנטימטר, קילומטר לנחת. מי לא רוצה? איזה אישה לא רוצה נחת? חיות יקרות, צניעות שלכם שווה עולם. אתם לא מבינות, כל פסיעה אתם בורות מלאך. כל פסיעה. השאלה, איזה מלאך? מלאך הבלה או מלאכי השרת? את כבר קובעת איזה מלאך. מה שפחות דבר עם גברים, מה שפחות לעבוד עם גברים. לא ללכת בטרמפים, לא עם מנהלים, ולא אם נראה לך אדם עם זקן, לא זקן, כן זקן, תעזבי. טרמפ, תיקח את אשתך. קחי מוני, קחי אוטובוס. אני אומר לכם, מטרמפים, אני לא אומר לכם, אסור לנו להגיד, דברים נוראים קרה. מי שיושב במקומות מסוימים, לפעמים שאני יושב, הוא שומע דברים נוראים, מבואי פה, בואי פה, בואי פה, בואי שם. מאוד צריך להיזהר, אחים יקרים. אז השם יערה רוח טהרה על כולנו, אמן כן ירצון. לענייננו עכשיו,
אני רוצה לדבר על אחד הנושאים שבאמת חשוב מאוד לעורר עליו. ולצערי, רוב עם ישראל לא יודעים מה שאני בא לומר לכם, את החומרה של האבון הזה. אדם שלא נזהר בהלכות הבית היהודי. יורד דעה, מה שנקרא חלק יורד דעה. לא למד, לא למדה, נפנף, נפנפה. וזה אחת הסיבות שיש לנו כל שנה קרוב ל-20 אלף זוגות, חדדו טוב את האוזניים, שמתגרשים כל שנה. 20 אלף זוגות זה 100 אלף איש בצער. תבינו, זה מלחמות, זה מחלוקות, זה שנאת חינם. ואנשים לא מבינים למה הבתים נחרבים. לפני כ-30 שנה בערך למדתי הדרכת חתנים, כמובן שלא נהייתי מדריך חתנים, אבל למדתי את זה. 30 בערך, 30 שנה, אולי קצת פחות, אבל פלוס מינוס, זה הבערך התאריך. אמר לנו אחד מהגדולים בנושא הזה, שהוא היה, הוא התרוב דרום אפריקה, שם בעיר הזאת, עיר המודרנית הזאת, הוא שינה להם והוא זכה לעשות שם את כל הנושא של התארה. הוא אומר שעשו כנס בעולם עם כל הפסיכולוגים הכי גדולים בעולם, מנהיגים הכי גדולים, ראשי דת הכי גדולים, על מה, למה יש גירושים בעולם. אבל צריך גם יהודי. והוא נוצרים, ערבים, כל 70 אומות היו שם. והביאו את הרב היהודי הזה, זה את הרב שלמדתי מן הדרכת חתנים, שהוא ינאום. והנה הוא שומע גוי אחד, כומר, עומד, ואומר, אני יש לי תרופה לגירושים בעולם. כל העולם, זה עבר בשידור. מה הכומר הזה בא לומר? הוא פותח תנך, חומש, ואומר, כתוב פה שיש הלכות מצוות הבית היהודי. זה התנאים, ככה צריך לעשות. אומר הכומר, אני בטוח אם העולם יקבל את מה שכתוב בתורה, הרבה גיטין יפסיקו מהעולם. רק מה נעשה ואין לנו את התורה? אבל הוסיף עוד מילה, אני לא יודע אם יהודים יכולים לשמור על המצווה הזאת. אני לא יודע. אולי זה היהודים הקדמונים. בדורנו, אני לא יודע. אבל תדעו לכם שזוהי התרופה בלבד לבעיית העולם. הוא ירד, אחריו חילה אדון, אחריו עלה הרב. הרב אומר, אדון כומר, תודה רבה לך. אני רוצה להגיד לך שמיליונים של יהודים עושים את המצווה הזאת. וזה הסיבה שבעולם של תורה, מחילה, בעולם של תורה, שבאמת מדקדקים בהלכה טוב בדבר הזה, הכי מקרים, אני נמצא שם, כמעט אפס גירושין. שמעתם? מי שמדקדק בהלכות האלה, כמובן גם השם יעזרו, גם אני, גם אתם ביחד, ברך את עצמנו ביחד ויתור, כמעט אפס גירושין. אין כמעט גירושין. למה? זה בדיוק. זה הטוב שהקדוש ברוך הוא הביא לנו. זה את המצווה הזאת. ואנשים לא מבינים כמה הדבר הזה חשוב, ואני רוצה להסביר כמה נקודות. דבר ראשון, מסופר על אחת, שלצערנו, התפקיד שלה הייתה בלנית, היא אחראית במקום התארה. אבל מה? היא הייתה עובדת לפי שעון. היא לא ידעה שהיא בעצם עכשיו עוזרת את תארת בנות ישראל. איך אמרנו על הארגון הזה, כל כך מזכה את הרבים עם אותו רב גדול, שאמרנו שכל חודש קרוב למאות, אינני יודע כמה נשים בזכות הארגון הגדול הזה של הרב, אז נשים שומרות את ההלכות. ומזמנם הם נותנות, והוא לא מסכים אישה שהתקשרו אליה, והיא זכתה לשמור את ההלכות, עכשיו היא אומרת, שמע, כבוד הרב, כבוד הרבניות, אני בזכותכם, עכשיו זכיתי לשמור, בא לי בית טוב, אני רוצה לתרום, אין כזה דבר לתרום. מי שקיבלה עזרה דרך הארגון, לא אסור לה לתרום. את לא קיבלת, את רוצה להתרים מישהו אחרת, שהיא תתרום, כן. אבל אין כזה דבר, זה לא עובד עם כסף. ואמר לי הרב, אנחנו חברים טובים, גדלנו ביחד, כל חודש זה עולה לו 100 או 150 אלף שקל. להחזיק את כל הפרויקט הזה. הבן אדם הזה הציל אולי 10,000 נשים מהאבון הזה.
יש לו ארגון עצום, דיברנו אז נתנו את המספר טלפון שלו גם, מי שרוצה, מי שרוצה, אז יכול להתקשר אם יש לה מישהי שצריך לדבר בשבילה. אנחנו מתקדמים, אחים יקרים, ואז אותה אישה הייתה עובדת לפי שעון, מגיעה מישהי, נגיד 11 כבר זה ננעל, 11 וחמישה, אמרת לה, גברת, תבואי מחר. אמרתי, שמי, אצלי אין מחר. אני לא דתייה. אם היום, היום, אם לא זה יהיה עוד חודש. אמרה לה, זה לא מעניין אותי. לא מעניין אותי. קראת, לא מעניין אותה. הכל זה נהיה כסף אצלה. היא הלכה בפחי נפש, והשם מרחם, בלי אותו חודש שזה, והיא נפקדה בבן, השם מרחם. עוברים כ-18 שנים, פחות. האישה הזו שדחו אותה, נולד לבן כבר בגיל 18, 16, אינני יודע כמה, מתקבלת טלפון מהמשטרה, תבואי דחוף למשטרה. מה קרה? הבן שלך רצח. הבן שלי רצח? בטח, אם הוא בא בדרך טומאה, אז כתוב שהם עזי פנים האנשים האלה. ברור שהוא ככה. הבן שלי עם הזיקים, את מי הוא רצח? מראים לה תמונה. מי זו הנרצחת? הבלנית. את הבאת אותו בתומה הזאת? את, הוא יהרוג אותך. את גרמת לזה. רב שכנזי כותב, מביא בספר שלו. אומר, תדעו לכם, הייתה אישה בעל הרב מוצפי, בעלי בא בלילה, אחרי מיטתו רוצה לחנוק אותי. בעל הרב מוצפי, אומר, מה עשית לו? כלום. שמרת הלכות? בטח. אז איך היא לבית? לא יהרוג אותך. בלילה הוא בא, אומר לה, אני אהרוג אותך. היא אומרת לה, אדוני, אם הייתי אצל הרב, אמר, אני בסדר. בא עוד פעם לרב מוצפי, הרב מוצפי, מה קרה? רב, אני מתכוון על הרב רבי יעקב מוצפי, לא רבי סלמן, קודש קודשים, היה צדיק קדוש וטהור, אבל כאן ברחוב חגי, ופה ברחוב היה לו בדין. גאון עולם, מי שהכיר אותו, כל התורה בעל פה, מלאך השם. אמר לה, סלחי לבית. עוד פעם, בלילה, אותו סיפור, אותו בלגן עם בעלה. מחורת, עוד פעם היא באה לרב. אומר לו, הרב, תגידי את האמת מה עשית. אומרת לרב, אני הכשלתי אותו בהלכות. אומר, תדעי לך שהוא יכול לקחת לך וכו', לעלות אותך למעלה. אבל יש לי תקנה בשבילך. יש לך בנות? כן. הן שומרות את ההלכות? לא. לכי תבכי להם. אם הם רוצים אמא, שיתחיל לשמור את ההלכות. אם הם לא ישמרו את ההלכות, היום ונורא מה שיהיה. שכנעה אותם וכו', ואז בא לה הפסיק לבוא. מורי ורבי, הרב מרדכי שרבי, שבהינף יד, שמתנו סייעתא דשמיא, ברוב המקרים, היה מחולל ישועות הוא ובבא סאלי, וכל קדושי עליון, ודאי חסידות, חסידים, כל הגדולים, ליטאים, אצל כולם היה ענקים. אבל אני חייתי עם הרב שרבי 17 שנים. יש זוג אחד ש-17 שנים לא היה להם ילדים. איפה הם לא היו? כל מיטב הרופאים בעולם. היה להם יכולות והשתדלו כמה שהם יכולים. אבל אין תרופה. אין, אי אפשר להביא ילדים. טובי הרופאים בעולם. עשו סגולות, לא עזר כלום, התייאשו מהכל. עובר אברך, אומר להם, תשמעו, יש בירושלים, לפני 35 שנים, מורי ורבי הרב שרבי, כדאי שתבואו אליו. אנחנו מכילה, לא מזלזלים בך, אבל לא מאמינים בשם מרחם. אמר לו, מה אכפת לכם? פה לא צריך להוציא כסף. נסעתם עד חוץ לארץ, הוצאתם כסף, פה בחינם. תבואו. בלי ברירה הם באים. מי שיודע, היו דורכים אצל מורי ורבי, אני סיפר לי, אחד שלומד איתי, אולי 10 שנים, השבוע הוא אמר לי, הרב, אתה יודע, השבוע, אמרת, איך לא סיפרת לי? אומר, איך באתי לעולם? אומר, אמא שלי 7 שנים לא היה לילדים. החליטו לבוא לרב שרבי, אבא שלי רק שם את הפסיעה, אומר לו, לך הביתה, הכל בסדר. אומר, הוא נפקד באחי, נפקד באחי, ואחרי זה אמא שלי נפקדה בי. הוא לא, אפילו לא דיבר עם הרב, שרבי. הוא רק דרך. הוא בא לכנס, אמר לו, לך הביתה. ידעתי למה הביתה, הכל בסדר. 7 שנים אין ילדים. נכנסים לרב, הרב אומר עוד 10 חודשים תאומים. כבוד הרב, מה אתה מדבר? פרופסורים אמרו אין. בתנאי, אני מבטיח, בתנאי, צניעות גברת,
הלכות הבית היהודי, את תקריא לי מספרים, קחו אברך שילמד את בעלך, קחי רבני תלמד אותך, איזי איזי, דבר דבור על אופניו, את תפספסי שום הלכה. כבוד הרב קיבלנו, הבחור האברך הזה יושב איתו, הרבנית יושבת איתה, תוך חודש האישה נפקדת, אחרי 10 חודשים מגיעים שיירה למקובלים, חמולה גדולה מבאר שבע, כל המשפחולוגיה עם התאומים ביד, לעשות את הברית אצל הרב שרבי. אמרו לו, כבוד הרב, הנה זה הילדים שלך, בוא תשב סנדק. אמר להם, מורי ורבי, אני לא נוהג לשבת סנדק. תכבדו אחרים, אני לא, אני מברך רק את הילדים, שהשם ייתן להם כל הברכות שבעולם. זה דבר אחד מיני אלף, שאדם שומר את הלכות הבית היהודי. אחים יקרים, אני רוצה לספר לכם סיפור לפני חודש שקרה איתי. הגיע בן אדם למשרד רועד, חילוני רועד. רועד. נו, נו, מה קרה? אומר לי, הגרוע מכל. כבוד הרב, שומע, תאריך, היום איזה תאריך אנחנו? מי יודע התאריך של היום? איך? וב, יום ראשון איזה תאריך היה? תעשו חשבון. קו ב'. תשמעו עכשיו סיפור שלא תאמינו. אומר לי, תשמע כבוד הרב, קו ב'. בטבת, נכון? אנחנו כפתת בטבת. אני אמור, הוא, לכנס לבית סוהר. עוד אף אחד לא יודע. אני אדם מאוד מכובד. אנשים מאוד מכבדים אותי. עשיתי הרבה כסף בחיים. עכשיו אני קרסתי. הרב, תשמע, אין לי לשלם שכירות. הרב, אני לא יודע, אין לי להביא אוכל לבית. חילוני. אמרתי לו, האדון שומר שבת? אמר לי, לא. האדון שומר הלכות הבית היהודי? אמר לי, לא. האדון קובע עיתים לתורה? אמר לי, לא. אמרתי לו, תשמע, 3 דברים אתה מקבל, אתה יוצא מזה. אמר לי, מה? מוכן הכל. שוקת שבורה, נמחק. אמרתי לו, שבת, טהרה, ו3 פעמים בשבוע אתה בא אצלי בשיעור תורה. אמר לי, קיבלתי. אמרתי, תשמע, הרבה אמרו לי פה, קיבלתי, נעלמו. רק אמרתי להם, לחזור בתשובה, ברחו. קיבלת? אומר לי, קיבלתי. מתחיל לדפוק עם השעון. יום ראשון מסרתי שיעור, שולח לי פתק בשיעור, היום כף ב' בטבת, הרב תשמע, בית המשפט קיבל ערעור ממני, שלא מובן. אתה לא צריך להסר, יש פסק, יש כתבות בעיתונים עליו. פסק בית משפט עם כתבות. פסק, תן לנו מחיר כזה וכזה, כנס, פעות, ואתה משוחרר החוצה. כסף הגיע לו, הגיע לו ישועות, אומר לי, כבוד הרב, נס. זה לא נס, אחים יקרים. מי שלא שומר טהרה, מי שיש לו חברה, זה קרת, כוונה מי שלא מתחתן כדת וכדין, וזה צריך לדעת שזה אבון הכי חמור בעולם. לפי התורה, הוא לא יגמור גיל 50, חס וחלילה, כן? השם מעריך ימיו, אפיו עם כולם. אבל צריך לדעת, מי שלא עושה, אז זה תשובה. כתוב בתורה, קרות יקרתון, כך כתוב בתורה. ונחרטו, אני קורא לכם פסוק באחרימות, הנפשות העושות מקרב עמם. ואיש אשר יהיה את אישה דווה, ונחרטו שניהם מקרב עמם. פוסק הרמב״ם, הבעל אחת מהריות במזיד חייב קרת, ומי הוא? ומי הם? אחת מהם יכולה להיות אשתו, אבל שלא שמרה את ההלכות. או מזלזלים. אל תתפלו למה יש אסונות. הגיע אל הידיו לפני 2 שנים, שלא תדעו, יש חמולה גדולה של ערבים, 2,000 חיילים. מה זה 2,000 חיילים? של ראש חמולה של המאפיה. 2,000. באו לתל אביב עם נשקים שלופים אצלו. אדון, 3-4 מיליון. לקחת אותו למורבי, עשינו לו 10 מטענים, קראתי לו אליי, אמרתי לו, מי היום אתה שומר טהרה? אתה חוזר בתשובה. שבת קיבל, 2 שבועות לא עוברים, פחות הם עזבו אותו, לא באו. ראש המאפיה נכנס לבית סוהר. מי ששומר טהרה, אתם יודעים כמה בחורים באים בוכים, הרב, צרות, אסונות, כמה אתם אסונות עשיתם לעם ישראל עם האבון החמור הזה, עם החברה שלך, שזה קרת, קרת. אתה יודע מה זה? את יודעת מה זה? אז איך אני אתחתן?
מה זה איך התחתן? מה זה איך אני התחתן? כל החרדים איך מתחתנים? מה זה איך אני התחתן? את עושה אווירה, את שואלת איך אני התחתן? ברור שאת תקבלי את חס וחלילה, שונאי ישראל, רק הגויים, לא עם ישראל. אחים יקרים, להבין, זה אבון, אחד האבונות הנחרטו הנפשות העושות מקרב עמם. אתם יודעים מה זה? אומרת הגמרא, מי לא מכיר את הגמרא במסכת שבת, דף י' ג'. אומרת הגמרא, תנא דבי אליהו, מעשה בתלמיד אחד, תנא. אתם יודעים איזה תלמיד אחד? תנא ממורה. זה פירוש הדברים. שלמד הרבה תורה. איפה? לא במוסאיוב. לא. עם תנאים. עם ממוראים, מחיי מתים. שם הוא למד תורה. למד הרבה, קרא הרבה, ושימש תלמידי חכמים הרבה. הוא מת בחצי ימיו, גיל 38, 35, זמר מת, עלה למעלה, מכילה, כן? והייתה אשתו לוקחת התפילין, ומסתובבת בבתי כנסיות ובתי מדרשות, כתוב למה נרבו ימיכם, איפה ירבו ימיכם? בא לי שקרא הרבה, שנה הרבה, למד תורה הרבה, שימש תלמידי חכמים, ולא היה אדם משיבה דבר. עד שבאתי אני אליו, ושאליה, ואמרתי לה, ביתי, תגידי, הבעלך נזהר בהלכות בזמן הזה? בטח. תגידי, בזמן מסוים שעוד עדיין לא הלכת וכו', אבל כבר אז זה פחות או יותר מתחיל להסתדר העניין. הוא היה נזהר מלתת לך יד? מדברים כאלה הוא היה נזהר את הגדרות ההלכתיות, הלכות הבית היהודי? כן? אסור לשתות מכוסה, אסור לאכול מצלחתה, כל ההלכות האלה? אמרה לו, לא. אמר לה, ברוך המקום שהרגו, שהתורה כותבת, איש איש אשר בשרו לא תקרבו. ומה זה קרבה? אפילו קרבה שנגיעה. אשתו, אפילו קרבה שנגיעה. כל עוד שהיא לא... אנחנו אומרים כל ערב שבת, על שלוש עבירות נשים מתות. לא כתוב אז שאינם עושות. אינם זהירות. מספיק שהיא לא זהירה, בערך. כל ערך שווה בערך, לא שווה כלום. אני אומר לכם כמה פעמים, אני לא חוקר, ותדעו, יש הרבה בעלי תשובה, הם חדרה אותי בעל תשובה עם הבן שלו, אומר לי, זה פרחח, פושע, הבן בגיל 13, ילד עם חליפה, מגבל, אתה לא מתבייש. אתה פרחח שאתה עושה אותו פרחח במילים האלה. והילד יצא פרחח. היום, הוא מאחד השכונות שהייתי, הוא פרחח. אתם יודעים, מה הוא רצה להגיד לי? אני לא שאלתי משום לא נעים. אני בטוח שהבעל תשובה הזה לא נזהר בהלכות. והילד הזה וכולי, והמבין יבין. הוא ידע שהילד הזה, השם מרחם, אז הוא ידע שהכל זה יהיה תחפושת. אבל מי השם? הילד או אתה? אתה השם, למה אתה גרמת לו להיות ככה. את גרמת בעלי. מי זה בעלי? בעלך יבוא עם סכין, מה תגידי לו? אתה בעלי, אין בעיה, תבוא, תביא סכין. אין כזה דבר, תלחמי בו, תקחי, תני לו פטיש בראש, נכון? מה זה הדברים האלה? זה יותר מסכין. תבינו, זה יותר מסכין. זה היום ונורא. הדבר כזה מתגרשים. היום ונורא. אנשים לא מבינים מה זה. אני שכתבתי את הספרון הזה, את הספר, אמר לי, אחי, מה עם המעשה עם ספר תורה של הרב אבואב? אמרת לו, שועדה, איזה מעשה? אמר, אתה לא מכיר? אמרתי לו, לא. אומר, הלכנו עם רבי יהודה צדקה, טיול בצפת לשבת. ערב שבת, באנו לראות את הספר תורה של מארי אבואב, היה פרג'י, לא נתן לנו. לכו תתבלו במקווה ארי. תבנו, באנו, הראה לנו. אמרתי, שמו, זה ספר תורה, פותחים אותו שלוש פעמים בשנה, כשר, כיפור, שבועות, ראש השנה. ולמה? הספר תורה הזה מגלה את החוטאים. אומר, היה אחד שעלה לספר התורה הזה, וזה היה פרשת שמיני, כן? איש, איש אשר... כן, מכילה. זה היה בפרשת שמיני, הנה אני הגענו, ברוך השם. זה היה פרשת שמיני, ושם כתוב, מכילה, כל מעלה גרה. שם זה לגבי הסימנים, סימנים של בעלי חיים. כל מעלה גרה. בספר תורה של אבואב קורא, כל מעלה נידה. הרב... גירה! אומר לו כבוד הרב בו, הרב בא, רואה כתוב את המילים האלה. נו, ניו דלת אי. אומר, אז איך יכול להיות ספר תורה של מארי אבואב כזה טעות? כל הבית הכנסת עלה. ההוא זז אחורה, זה שעלה לתורה, רואים כתוב גירה.
אמרו לו, כתוב ברוך הבא. ברוך הבא, כבוד הרב. אומרים לו, כבוד הרב, כתוב גרה. לא כתוב כל מעלה נידה. אומר, רגע, אומר הזה שעלה לתורה, אומר, מכילה, אני ראיתי. אז הוא מתקרב לספר תורה, הספר תורה של מארי אבואב, משתנה עוד פעם, מגרה לנידה. הוא מתרחק, הופך לגרה. הבינו שהבן אדם הזה תמה. מיד זכליתו, שמאז רק שלוש פעמים בשנה, הספר תורה יוצא. שבועות חייבים זה מתן תורה, כיפור כולם עושים תשובה, ראש השנה, אז מסתם אגמו. בחלב היה עשיר, עשה את הספר תורה הכי הכי מהודר. והנה, הגיע פרשת ויצא, כתוב שמה בגד, ותומר לאה בגד, עולה מישהו לתורה, במקום בגד בנד. הבן אדם הזה לא ישן כל הלילה. בא אליו מישהו בחלום, אמר לו, תדע, לך תראה, הספר תורה כתוב בגד. אבל זה שעלה לספר תורה, זה היה, מרוב שהספר תורה הזה נכתב בקדושה, זה מה שקרה. רב שכנזי מספר בספרו, תארת יעקב, מעשה הייתה בבלנית, שתיים בלילה, אחד, שתיים בלילה, אינני יודע, דופקת את זה מישהי, גברת, שמי, כבוד הרבנית, לא הספקתי, אולי תעשי לי טובה, תפתחי לי, אין בעיה, כאילו הייתה נגד מהאישה היא, בא, אחד, שתיים בלילה, ואומרת לה, בואי הרבנית, תגיעי במים, האצבע שלה כמעט התקלפה, בום, תובלת ונעלמת, אומרת לה, גברת, מי את? אומרת לה, אני מתה, באתי מעולם העליון, פעם אחת הכשלתי את בעלי, עשו לי חסד, שאני אבוא יטבול פה ברותחים, לתקן על מה שחטאתי, אביתי, פשעתי. אני רוצה לסיים, לפני 25 שנים, אולי פחות, למדנו את ההלכות האלה. והגיע הרב, מורן ורבנו, רבנו עובדי יוסף, אצלנו לכולל. עשו כנס גדול, באו גם הבעלי בתים, והרב בא לדבר בהלכות האלה. הרב עלה, נשמעתי מהרב עובדיה, מורן ורבנו, שתי דברים מאוד מפחידים. הוא אמר את השם, אני לא יכול להגיד את השם, אומר אחד מגדולי הדור, התחתן, מגיע בבית לבית, שואל את אשתו בהנחות, אשתו לא יודעת כלום. גדול דור, גדול דור. אמר לה, גברת, אני למד אותך את ההלכות. אומר מרן, אמר לנו מרן, אתם מבינים? אשת גדול הדור! גדול הדור לעתיד יכל להיכשל. מי לימד אותה את ההלכות? אומר לנו מרן, אתם יודעים עד שאני באתי? אף אחד לא היה מדבר על ההלכות האלה. אני באתי, התחלתי לדבר, קמו עליי אנשים. קמו עליי אנשים. אני לא רוצה להגיד, אבל תדעו לכם, שכונה מסוימת, תפס לנו את השכונה. רוב השכונה לא ידע ההלכות. והיו שם אנשים צדיקים, חסידים וקדושים. ונשותיהם לא ידעו ההלכות. אני מסיים בסיפור שאני מכיר אותו אישית. יש משפחה של אחד מגדולי ישראל. יש להם נגיד 12 ילדים, 10 ילדים, אחד, כל אחד כוכב עולה, מבחינה רוחנית. קדושי עליון, יש להם שתי ילדים, סוג ב'. אף אחד לא מבין. האדם הזה קודש קודשים. מלאך השם על צבאות. כולם, כל העם עונים אחריו מקודש. אף פעם לא הבנו למה זה קורה. יום אחד, אחד מהמשפחה שלי היה אצלם בבית, הוא שמע את אשתו שהיא אומרת, שאני בשתי הילדים הראשונים לדעתי טוב את ההלכות. מתי ידעתי את ההלכות? בעשר האחרונים. במילים אחרות, כל אחד מבין מה היה. כל אחד מבין. הוא אומר, בשתיים הראשונים, היא לא שמרה טוב? זה התוצאות. הרבה פעמים רואים ילדים, זה ההורים. אחים יקרים, היום שובבים. כל אחד, תלך לרבנית מומחית. תלמד אצלה את ההלכות. מי שבא להתחתן, מי שכבר התחתנה, כל אחד מאיתנו חייב לשנן את ההלכות, וזה לא משנה באיזה וכו'. יש אחת שהיא לא עשתה את ההלכות שהייתה בגיל 30, והיום היא בגיל 70, זה לא משנה. אצלנו במרכז הארץ שאנחנו נמצאים, יש הרבה כאלה, שבאים הרבניות, הן יושבות איתן, אומרות להם, לכו תסדרו את העניין הזה. האדם לא יודע, הוא ממשיך עם קרץ. אחים יקרים, היום ונורא, היום ונורא, אנשים צדקניות. נשים ציטי, אני אסיים ברשות הרב, חצי דקה אני אגזול מהרב. הגיע אליי מישהו, אשתו עם המחלה. אמרתי לו, בעל בית, חלבי. אני אמרתי לו, תגיד לי, מה עם ההלכות? הוא אומר לי, אשתי לא מקיימת. מה זה לא מקיימת? מה זה, אם אתה רוצה, כן, לא. אמרתי לו, זה קרט. אומר לי, זה קרט? אמרתי לו, זה קרט. מה, אתה לא יודע זה קרט? אתה לא מבין בחורים, בחורות בצבא, זה קרט? אתה לא מבין? מה אמר הרב צדקה? למה מתו כל כך חיילים במלחמת יום הכיפורים?
קראת! אמר לי, אמרתי לו, תשמע, שתתקשר לאשתי והיא תלמד את ההלכות. מורי ורבותיי, למדה את ההלכות. קיימה את ההלכות? אפשר לבוא, אני אביא לכם את הכתובת של הבן אדם, המחלה נעלמה. 15 שנים, ברוך השם, נעלם ולא חזר. קיימה את ההלכות, אחים יקרים, תחזק כולנו. בעזרת השם, נלמד טוב, נעמיק טוב, נתחזק כולנו. בעזרת השם יתברך, נזכה לגאולה השלמה, במהרה וימינו, אמן. בכבוד כבוד מורנו ורבנו.